ביצ'ו. יאללה, מידה צינה בכי. צינה בכי. לא מידה, נו איתך. צינה בכי. צינה בכי דרק לך. אז שאי הביא אותו, בואו כלא הוא יצודם. צינה אגע, ארי ביצ'ו. צינה בכי, כואב צינה. איך רגע, אתה תגע גם צינה את מיטל לכולה. הוא כאלה בכי ירדה אחלה. כולה הוא רכנה, ביצ'ו. גבלה, בואו, גבלה. שדי, שדי. Yeah.